לירוק ברשת, והשבוע אני מאוד שמח לארח את שני שחקנים מכבי חיפה, קשר מכבי חיפה לירוי צעירי, שלום, ושוער קבוצת הנוער, רון שושן, מה שלומך? טוב, אז קודם כל נתחיל איתך לירוי, מכבי חיפה, מריחת צמרת בחודש האחרון, בשבועות האחרונים, איך ההרגשה של המהפך הזה? האמת שאם תשאל אותי, אני הייתי בטוח, לא יודע אם הייתי בטוח, אבל היה לי הרגשה מאוד טובה שזה מה שיקרה בסופו של דבר, למה שהגעתי לקבוצה, ראיתי באמת שיש חומר שחקנים מסוים, יש צוות טוב, השתנה הצוות כמו שאתה יודע, אבל היה אווירה טובה ופשוט חיכיתי למהפך הזה שיהיה את השינוי, ואני שמח שבסוף השינוי הזה היה. אתה אישית, כשבאת לכאן מבלגיה, עשית את ה... אין מה לעשות, שאתה מגיע, שאתה הולך לחול וחוזר, צריך לעבור איזשהו תהליך נפשי, כן. אתה עברת אותו בסדר, ידעת שאתה מגיע כמובן לקבוצת צמרת, איך אתה היום? מה, ללא ספק, איך שהגעתי, קבוצה ככה די דשדשה את האמת, אני ציפיתי שבאמת נתרומם, זה לא קרה. נכנסתי גם לסוג של, אתה יודע, עם הקבוצה נכנסתי למצב שהייתה בה, אבל... שמע, כמו שאתה רואה היום, מצב מצוין, וזה הכי טוב עכשיו להיכנס לעניינים במצב כזה. אתה רואה את עצמך חוזר לחו"ל? יש לך שאיפה? ברור. אתה שחקן צעיר? ברור. עדיין אני רואה את עצמי... חוזר לחו"ל יום. כן. הלוואי, בוא נקווה קודם כל בשבילך. רון, אתה ככה ממרומי ליגת העל במקום הראשון, בלי מתחרים אפשר להגיד. מה מלהיב כל כך השנה בקבוצת הנוער של מכבי חיפה שאני לפחות מרגיש, גם בכיוון של האתר האוהדים וגם מכיוון כולם, איזושהי התעניינות בלתי מוסברת בקבוצת הנוער? שמע, התעניינות מצד הקהל התחילה בשנה שעברה, שבגמר גביע אומנם הפסדנו, אבל הגיעו מעל 1,500 אנשים לדעתי מהקופים הארוכים, מאינפרנו, כל הארגונים. השנה התחילו לבוא למשחקים, אפילו משחקי חוץ בבאר שבע, כל מקום תומכים בנו ואנחנו פשוט משחקים כדורגל שמח ומחזירים להם על המגרש. ואני שמח שהם באים וזה נותן לנו גב והרגשה מדהימה. זאת אומרת, עצם זה שאתה ככה בונה את שמות הארגונים של מכבי חיפה, אז אי אפשר להסתיר את זה שאתה אוהד מילדות. ואני חושב שאחד הרגעים היותר קשים שעברת בקריירה שלך כאוהד ביציע ג' היה בגלל הבחור שיושב כאן לידי. לירוי צעירי, אני חושב שלמרות שאתה מאוד אהוב על הקהל ומאוד רוצים לראות אותך מקבל יותר דקות משחק, אבל עדיין אי אפשר לשכוח לך את אותו גול שלי קשה לדבר עליו, בלומפילד, שמכבי חיפה מפסידה בו את האליפות בעונת הקיזוז הנוראית. מזכירים לך את זה, תספר לנו קצת ככה על החוויות שלך מהשער המפורסם הזה. תראה, את האמת שכחובתי ספורטאי, הייתי אז בקבוצה, כולכם יודעים, בבני יהודה. וחובתי כספורטאי, עשיתי הכל בשביל הקבוצה, ומה שאפשר, אם זה לנצח בכל משחק, אני... לגיטימי שלא. לגיטימי. לא צריך לעניין אותך מכבי חיפה או קבוצה אחרת. בדיוק, אז ככה זה יצא. בוא נגיד שכמו שכולם ראו, אני אחרי הגול לא כל פלובי מיוחד צמחתי. זה די היה בשבילי, די היה כואב לראות את הקהל הירוק. פשוט, איך היו התגובות של הקהל? הקהל היה מלא בעוד מכבי חיפה. כן, זה היה מדהים, זה פשוט היה שקט באצטדיון, ואני זוכר רק שרמתי את הידיים וסימנתי סליחה. ועוד אנשים שאלו אותי אם גדלתי עם מכבי חיפה, למה אני עושה סליחה? אמרתי להם שבלי שום קשר, זה בשבילי היה... זה היה כואב. יש לך איזה קטע שאתה מרגיש על איזשהו צורך פיצוי? ללא ספק. ואולי אפילו זה סגירת מעגל. החלום הכי גדול שלי יהיה לכבוש איזה גול שיביא לנו אליפות, ואני חושב שזה יהיה משהו מדהים. הלוואי, מה הזיכרונות שלך מאותו משחק שאתה יושב פה ליד? אמרת באמת שזה אחד הימים השחורים. אני בתור אוהד מגיל קטן, באמת ישבתי ביציע ג' ואני כל הבית שלי אוהד מכבי חיפה. זכור לי דרך חזרה הביתה, אתה יודע, ארוכה, כאילו חזרתי מאילת ולא מבלומפילד. בסדר, עוד יחזיר לנו הרבה, אני מבטיח. קודם כל, בוא נקשר בין שניכם קודם כל, ויש עוד הרבה אלמנטים משותפים ביניכם. קודם כל, השבוע, סיימתם משחק של קודם כל הבוגרים, ניצחו את הנוער, קיבלת שישייה לרשת, או שחלקי. לא, יצאתי במחצית. יצאת במחצית. אז קיבלת שניים, זה בסדר, אז אתה רגוע, אבל הוא שוער טוב. שושה. צריכים, אני מאמין שאתם רואים קצת בנוער, קצת ביצועים, אבל באמת שוער מדהים, ואני מאחל לו להגיע באמת הכי גבוה שאפשר. הלוואי. בוא, עוד דבר שבעצם מקשר ביניכם, זה המאמן שלכם. אריק ונדו, מכבי חיפה עברה תקופה לא קלה עם ראובן עטר, ושניכם כל אחד בווריאציה שלו חווה, אחד חווה ואחד חווה את אריק ונדו. בוא נתחיל איתך,
איזה מאמן זה אריק בנאדו? קודם כל, שהוא ימין אותי בנוער, היום אני מתאמן גם בבוגרים, אז אני עדיין מרגיש מה זה אריק ומי זה אריק. ומעבר לצד המקצועי, הוא באמת בן אדם מדהים, והוא נותן לכל השחקנים, הוא נותן לך את הרגשה שהוא תמיד פה בשבילך וכל דבר, גם אם זה מחוץ למגרש. וכמו שאתה רואה, השחקנים מחזירים לו גם בנוער וגם בבוגרים. אתה יכול להגיד שהוא מאמן מהדור החדש? זאת אומרת, מאמן שהוא מדבר עם השחקנים פחות קשורך? לא ספק, הוא ממש מרגיש אותנו יום-יום, מדבר איתנו, יש איתו אווירה ממש מקצועית וחברית, צריך לציין. אתם רואים את זה במגרש, חל שינוי מאוד גדול. אתה חושב שזה, אתה יודע, גם בתוכנית הקודמת דיברנו על זה, זאת אומרת, היום זה כבר משהו אחר, פעם, אתה יודע, מאמנים כמו דרור קשטן, זה היה, אתה יודע, כולם רועדים ממנו וזה, או שהיום זה כבר משהו אחר, הייטקי יותר, סטיילי גוארדיולה, בואש וכל מיני כאלה, או אריק בנאדו, כמו שאריק בנאדו מתאמן, מה עדיף לך כשחקן? תשמע, גם עם דרור היה לי שנה מאוד מאוד טובה ומאוד נהנית איתו. אני חושב שכל מאמן יש לו את הצורה שלו, את השיטות שלו, את הדרך שלו. השיטה של אריק עוזרת, כמו שאתם רואים. לפני שאני אשאל אותך שאלה אחרונה מהציפיות שלכם העונה, אפשר לחגוג בדאדו אליפות אצלכם בלון? לא, עוד לא. עוד לא, יש עוד ליגה ארוכה. אנחנו נמשיך לעבוד קשה, ננסה לנצח כל שבת. כמה איזה קלישאה, אבל נבוא כל שבת כדי לנצח. בתקווה שהקהל יהיה איתנו כמו בתחילת שנה. ונקווה שבסוף העונה אני אגיד לך הכל בסדר, לקחנו אליפות. תשמע, עכשיו שמכבי חיפה מאוד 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 קרובה לצמרת, עדיין שמחה במכבי תל אביב, כמובן שלא מדברים על אליפות, אבל מה הציפיות בעצם? זאת אומרת, כרטיס לאירופה, זה התצהיר כרגע? תראה, אני הגעתי למכבי חיפה, והדעתי שאני בא לקבוצה של אליפות. זה אין מה לעשות, מכבי חיפה זה מכבי חיפה, זה קבוצה של אליפויות, של גביעים. אני חושב שכל תחילת עונה, אם תגיד מה הציפיות, הציפיות זה הכי גבוה שאפשר, אני לא רואה פה משהו, מקום באירופה. אני, פשוט אנחנו לא יודע, חיים משבוע לשבוע, משחק למשחק. ומי ידע? טוב, נקווה שנתברג מאוד חזק בצמרת, כל תוצאה. אני מאחל קודם כל אליפות לקבוצת הנוער, אתם בדרך הנכונה עושים עבודה מדהימה. תודה לכם שבאתם, תודה רון שושן, תודה ליואל צעירי. אנחנו עוברים לפינה הבאה. והנה עוד כמה דברים, כמה חדשות מעניינות. השבוע הודכנה אפליקציית האוהדים היחידה בישראל של אתר MHFC, גם לאייפון ועכשיו גם לאנדרואיד. מעל 240 אלף הורדות, חברים, זה לא הולך ברגל. אם עוד לא הורדתם את האפליקציה, זה הזמן, אל תחכו. שדרגנו את הווידג'ט של בדרך לאצטדיון. אם אתם רוצים להגיע לבלופילד, רמת גן, לטדי, אתם לוחצים על התמונה והווייז ייקח אתכם עד לשם. כמו כן, השבוע ערך דובר מכבי חיפה דודו בזק אירוע מאוד משמח לכבוד הבן שנולד, רוי אורי. האירוע התקיים באולם מאצולת העמק שבאפולה, כל שחקני מכבי חיפה הגיעו לתת כבוד, גם אנחנו, המון מזל טוב והרבה נחת. נזכיר לכם שקבוצת הכדורסל הכי לוהטת בישראל, מכבי חיפה כמובן, ניצחה השבוע את ראשון לציון עם שלשה נהדרת של גל מקל. אנחנו נחזיק לאצבעות גם במשחק הקרוב מול חולון. שבת שלום לכולם, אנחנו נתראה כאן גם בשבוע הבא.